בכנס Think Next שנערך בהאנגר 11 בנמל תל אביב, הוצגו עשרות פיתוחים חדשים של סטארט-אפים ישראלים ושל מרכז המחקר של מייקרוסופט. So Connect Bridge is a project which enables real-time communication between a speech-impaired person and another person who does not know sign language. What we are doing here is we are using the Connect, and as you can see on the screen, my friend is doing some gestures. Those gestures are read by the Connect sensor, and we are converting those gestures into equivalent text. We are enabling a channel by which people who use the sign language can communicate with others who do not use the sign language. זה בעצם אפליקציה של גיטרה שמאפשרת לכל אחד לנגן, גם אם הוא לא יודע לנגן על גיטרה. יש פה 80,000 שירים בדאטאבייס שאנחנו עובדים איתו. אתה מנגן, אתה מעלה אותו וישר מתחיל לנגן, יש לך פה את המילים, את האקורדים. במקום שאתה תצטרך כאילו להיות גיטריסט ובעצם לדעת לעשות את ההצבועים של כל האקורדים, זה מה שהאפליקציה עושה בשבילך. There was a time when I was so broken hearted, love wasn't much of a friend of mine. זה כולל גם שירים בעברית? לא, האמת מאוד חסר לי ככה קצת אהוד וברי לנגן בסבבה, אבל עדיין לא הגענו לזה. זה יעלה $4 באפסטור, וזה נותן לך בעצם גישה בלתי מוגבלת לכל השירים בעולם. לא בעברית, אבל כל השאר. הקינקט לווינדוס זה בעצם אותה מצלמת קינקט שכולם מכירים מהאקסבוקס, הגרסה שלה לווינדוס, החומרה היא אותה חומרה. זה מגיע עם SDK.NET, שכל אחד יכול לכתוב בעצם מעליו אפליקציות ולקבל בעצם את כל האינפורמציה שהמצלמה חשופה אליה. הרבה עשו זאת לפני, אך עכשיו מייקרוסופט מציגה ערכת פיתוח רשמית המאפשרת למפתחים להשתמש ביכולות הייחודיות של מצלמת הקינקט בהקשר למחשב. יש לזה voice recognition, זה יכול לזהות את הקול, את המרחק של הקול, את הכיוון של הקול. אותו תוסף לאקסבוקס מאפשר שליטה בדמויות דרך תנועת גוף וקול בלבד, ומאפשר למחשב להבין היכן המשתמש נמצא במרחב. So Digits is a 3D hand tracker that you wear on your wrist, and it can determine the 3D pose of your hand. What we wanted to do is take natural user interfaces out of the living room where they've already had impact with the Connect, and actually allow you to support 3D natural user interactions on the move, anywhere. החיישן מורכב ממצלמה ומד לייזר המוצמדים לרצועה ומכוונים אל עבר כף היד. דרך מד הלייזר יודעת התוכנה לפענח את תנועת אצבעות המשתמש ולהפוך אותה למידע שמיש למחשב. So a nice example we have is, you're touching, maybe you're reading an ebook, and then you can peel the pages by both touching and then lifting your hand above the screen. Connect has enabled whole body tracking as an input controller for games. Now we get high detailed hand tracking as an input controller for games. אנחנו מפתחים פלטפורמה אוטומטית לזיהוי רגשות בזמן אמת למשחקים ולמדיה. המכשיר הזה מודד באמצעות מספר סנסורים מה מי שעונד אותו מרגיש בזמן אמת כשהוא משחק, כשהוא רואה פרסומות, סרטים, משדר את זה למחשב או לקונסולה, וכך למשל כשאנחנו אנחנו רואים משחק, כך מפתח המשחקים יוכל לדעת בזמן אמת מה השחקן מרגיש. מדובר בטכנולוגיה שחשה את רמת התרגשות השחקן, ובעתיד תאפשר למפתחים לאפשר למשחק להגיב בהתאם לרמת ההתרגשות. בכך, שחקנים מנוסים לא יהיו חייבים להשתעמם בשלבים הפשוטים והיבשים, והמשחק יקפיץ אתכם ישירות לשלבים המרגשים יותר. אנחנו, לפי איך שאני רואה, שחקנית מתחילה ובהתאם אנחנו רואים את הרמת התרגשות שלה שהיא לא גבוהה. אנחנו הצלחנו להיכנס לתוך המשחק ולשדר את המדדים שלנו ממש לתוך המשחק. המהפכה שלנו זה לעשות את המשחק יותר אינטראקטיבי. מה שאנחנו עושים זה שאנחנו מאפשרים לאתרי מחירות להציג את המוצרים שלהם ב-360 בלי צורך בציוד או ידע בקוד בצורה מאוד פשוטה. אם אנחנו רגילים שעד היום המוצרים באינטרנט מוצגים בצורה כזאת, אנחנו מאפשרים ללקוחות לראות ולבחון אותם מכל הכיוונים בצורה מאוד מאוד קלה ופשוטה, ואני יכול להראות לכם איך זה נעשה. אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שלכל אחד בבית יש כוס, כל מה שהוא צריך לקחת זה את הכוס בתור חצובה, להפעיל את האפליקציה שלנו, אוקיי? נגיד שאני רוצה לצלם את המפלצת הזאת, אוקיי?
האפליקציה יודעת בדיוק מתי היד שלי בפנים ומתי היא לא. היא תחכה לי עד שצילמתי את האובייקט. בשלב הזה אתם יכולים לראות שכבר האובייקט מסתובב. לקח לי כמה שניות, לוחץ על כפתור האפלוד, מקבל לינק שאותו אני יכול להטמיע או באתר שלי, או אם אני מטמיע את זה בפייסבוק, זה מסתובב על הוול בפייסבוק, או באי-ביי. המודל תשלום שלנו הוא, אתה משלם לנו ככל שיש לך יותר מוצרים, ככה אתה צריך לשלם יותר. לצורך העניין, עד 10 מוצרים אתה משלם לנו $5 בחודש. יש לזה תוכניות להיות תוכנה עצמאית שאני אוכל להוריד ולא לשלם כל חודש? לא. זה נמצא אצלנו, בשליטתנו. מה זה בפועל? זה תמונה? זה פלאש? זה ג'אווה? זה מזהה בדיוק אם אתה מגיע מ-iOS או אם אתה מגיע מכל מערכת אחרת. במידה ואין לך פלאש, זה מציג ב-HTML5 בתצורה של Embed Code, כמו Embed Code שמטמיעים סרטון של יוטיוב. אז סטיבי לוקח את כל הפיד שלך מפייסבוק ומטוויטר והופך אותו בעצם לשידור טלוויזיה. זה אומר שכל מה שחברים שלך שיתפו, קליפים, ימי הולדת, איבנטים שאתה מוזמן אליהם, סטטוסים, כותרות מהעיתון או מפורטלים, אנחנו הופכים את הכל למשהו שנראה כמו MTV פוגש את בלומברג. אבל במקום לקבל מניות למטה, מקבלים מה החברים שלי עושים ומה הם אמרו, שזה הרבה יותר מעניין. במקום קליפים שבחר בשבילי העורך של התוכנית, קליפים שהחברים שלי שיתפו כי הם אוהבים אותם. כמובן שאם אני שונא משהו, אני עושה לו סקיפ, המערכת זוכרת את זה ותשתדל לא להביא לי את זה יותר. אנחנו גם מחלקים את כל החומר שאנחנו לוקחים לפי תוכניות. התוכנית של המוזיקה, רק קליפים מוזיקליים, התוכנית של הקומדיה, רק קליפים קומיים וכו' וכו'. עוד דבר שאנחנו עושים זה, יש לנו תוכניות ייעודיות. למשל, עכשיו יש לנו תוכנית לבחירות בארצות הברית. התוכנית הזאת לוקחת מידע מהרבה מקורות תוכן, ותמיד יש שם דברים יותר חדשים ממה שיש בטלוויזיה. כי היא יודעת את זה קודם, כי היא לוקחת את זה מטוויטר, היא לוקחת את זה מפייסבוק, היא לוקחת את זה מבלוגים ומקורות תוכן מעניינים ברשת.